תדעו לכם, מוסדות קרבנו, זה מעל השכל. אני אומר לכם את האמת, מעל השכל, מעל הטבע, בלי היגיון, בלי שכל. אני אומר לכם, רבותיי, אנשים לא מבינים איזה ניסים ונפלאות נעשים במוסדות שלנו. ניסים ונפלאות. ניסים ונפלאות. אני אומר לכם, אני יכול לספר לכם סיפורים על פדיונות נפש, רבותיי, השערות שלכם יעמדו. אני אספר לכם סיפור מלפני יומיים. אני יכול לספר לכם עכשיו סיפורים על פדיונות נפש, מי קודם ועד לאחר כך. לא חזר... אישה אחת מתנשרת אליי. הרב, מכיר אותה. תקשיב טוב, גיסי, חילוני, לא דתי. מה זה קשור עכשיו? הוא בבית חולים. הרופאים אמרו שיש לו שעה לחיות. אבל תעשה לו פדיון נפש. תראה, הרופאים יכולים להגיד מה שהם רוצים. עשיתי לו פדיון נפש, בצורה מתקשרת אליי. מה עשית? מה עשיתי? איך שעשית לו פדיון, אחרי חצי שעה הוא קם, הרב עומד על הרגליים, הוא הולך. הרופאים לא מבינים. אבל זה לא סיפור אחד, זה לא שתיים. דבר אחרי אנשים שיהיה להם... לפני, בוא נספר לכם סיפור. לפני, זה דברים שאני שומע לפעמים באקראי בכלל. הייתי במוסך ביהוד, מי שמכיר את המוסך של אישי, הייתי במוסך שלו. הרב, איך לא סיפרתי לך את זה? אמרתי לו, מה קרה? אמר לו, אתה זוכר שהתקשרתי אליך בקשר לילד אחד בן 12 שיש לו את המחלה, אבא שלו מסכן שנתיים איתו בבית חולים? אמרתי לו, כן. אומר לי, שנה אני משכנע את אבא שלו. אומר לי, אבא שלו לא מאמין בדברים האלה. לעשות אצלך פדיון נפש. התקשרתי אליך, עשית לו פדיון נפש. אומר לו, אתה יודע מה קרה? אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אחרי יומיים עבר לו הכל. הם עשו סעודה תודעה. אמרתי לו, מה אתה אומר? פילה פלאר. רבותיי, זה סיפורים בלי סוף. אני אומר לכם, למה? לא בגללי. היא אמרה לי, מה עשית? אמרתי לו, לא עשיתי כלום. אין לי שום קשר לדבר הזה. רבותיי, זה קשר של הזכויות של המקום שלנו. הקדוש ברוך הוא יודע. אני אומר לכם את האמת, הקדוש ברוך הוא יודע שהמקום שלנו ממש לשם שמיים, ואנחנו מנסים לעשות הכל, כולל הכל, כדי לעזור לכל יהודי ויהודייה, וכדי להגיע לכל מקום כדי לחזק. אני אומר לכם, לפעמים בלא כוחות, לא בזמנים, לא בכוחות, לא בסכן, אבל מנסים לעשות הכל. מי שיש לו את הזכות הזאת, אני אומר לכם, אין לכל אחד זכות. אני רואה אנשים שמבטלים רצקה, ואני אומר לכם, אין להם זכות. מי שיש לו זכות, יהיה מחובר למקום הזה. יש לך מעשרות, תעזור לישיבה שלנו. כן, תן מעשר כספים לישיבה, אדוני. תדע לך, זה מרים אותך. אתה לא עושה טובה לישיבה, אתה עושה טובה לעצמך. רבותיי, תדעו לכם, כל מי ששומע אותי, שיקשיב לי, לא בשתי אוזניים, עם העיניים גם שיקשיב וגם עם האף שלו. תבינו מה אני אומר לכם. יש לכם זכות לתמוך במקום של תורה ב-100%, שהוא עוזר. אני לכם מושג כמה בנות אנחנו ברוך השם בזמן האחרון מחתנים במדרשייה, מספרים לי נפלאות, אומר הרב, אתה לא מבין מה המדרשייה הזאת עושה, איזה חיזוקים, בנות מתחזקות ברמות של אותי מדרשיות, והישיבה, והכולל, וכל מה שמסביב, אם זה העלונים, ואם זה הערוצים, בלי סוף, ומה לא, מה לא, יש לנו, רבותיי, דחף פנימי ענק לרוץ על כל הקופה ולעזור לכל עם ישראל בכל מקום שהוא. אבל אתם יודעים, מה שהלב חושק, הממון עושק, לפעמים אתה לא... אין לך משאבים להגיע לזה. רבותיי, אני מבקש מכל אחד, תעשו מאמץ. קודם כל, מי שאין לו רת קבע, שיעשה את זה. תעשו את זה. רבותיי, אנחנו אוטוטו בעזרת השם ברוך הוא, מקום חדש, מתחילים בנייה. רבותיי, אנחנו צריכים אתכם. לא אנחנו צריכים אתכם, אתם צריכים אותנו, זה יותר נכון. אתם צריכים אותנו לעולם הבא שתגידו, וואי, איזה מזל היה לי. הכסף שלי משקום לזרוק אותו לפח, שמתי אותו בתוך הישיבה, וזה נשאר לי לנצח. איש ואישה יבואו ויעשו למלאכת הקודש להקים את המשכן הזה שקוראים לו קרבנו. ואני אומר לכם, אני כל הזמן אומר את זה, יום יבוא שהבניין הזה יעמוד, כולם אז יגידו, יקו על חטא, חבל שלא תרמתי, תראה איזה מגדלו. רבותיי, אני אומר לכם, ואני מתחייב, קרבנו בפתח תקווה הולך להיות משהו ענק, מטאור כזה שאין כדוגמתו. ואני אומר לכם, זה הולך להיות, הולכת להיות ישיבת הישיבות. זה הולך להיות מגדלו של תורה בעזרת השם יתברך שאין דוגמתו. אין דוגמתו. כמו שבירושלים יש את אור החיים, מקרין על כל האזור, זה יקרין על כל האזורים כולם. לכן רבותיי, צריך להיות סוחר חכם, לדעת להשקיע בזמן הנכון ובמקום הנכון, למה אחר כך עבר זמנו בטל קורבנו. אז אשרי אותו אדם.